הנדסה היא האומנות של חיבור נקודות, יצירת קשרים ובניית עתיד. מאז 1971 אנחנו הופכים חזון למציאות, תוכניות לפרויקטים וצרכים של אנשים לפתרונות אמיתיים. במהלך השנים גדלנו, הרחבנו את הפעילות שלנו בתחומים חדשים ויצרנו השפעה אמיתית על המציאות שסביבנו. אבל העולם משתנה כל הזמן וגם אנחנו. כדי להמשיך להוביל, עצרנו רגע לשאול את עצמנו מי אנחנו היום ואיך אנחנו רוצים להיראות מחר. המיתוג החדש של מרגולין מספר את הסיפור שלנו. הכל מתחיל באנשים, בחיבור לקהילה ובדרך המשותפת שאנחנו עושים יחד. הסקרנות, החדשנות והרצון להתקדם דוחפים אותנו למצוא פתרונות חכמים ולהוביל את התחום. אנחנו ממשיכים להתפתח, ללמוד ולהשתפר כל הזמן כדי להמשיך להשפיע על המציאות שסביבנו. שלושת הערכים האלו מנחים אותנו בדרך שלנו. מחוברים לעבר ומובילים את העתיד. זו הדרך שבה נספר את הסיפור שלנו. ללקוחות, לשותפים שלנו. וגם פנימה, לאנשים שהופכים אותנו למי שאנחנו. מרגולין, מהנדסים את המחר.